איך קוראים לזכר של הזברה? זוברה. איך קוראים לנקבה של החיפושית? חיפושייה. מה הבעיה? וואו, וואו, פתח לי את החיים, קוסאמה. חיפושייה, איזה מעלף. איך קוראים לנקבה של הפנתר? פנתרית. פנתרית, אוקיי, יפה. בוטי, איך קוראים לנקבה של החרגול? חרגולית. חרגולית. איך קוראים לנקבה של הג'וק? ג'וקה. ג'וקה זה מעלף. איך קוראים לנקבה של הצפרדע? צפרדעה. צפרדע. יורים עליי באלוהים. איך קוראים לנקבה של הלוויתן? לוויתנית. איך קוראים לזכר של הבת יענה? בת ענייה. בת ענייה. בת ענייה. אני אומר לו זכר, הוא אומר לי בת. נכון, וואי, זכר. איזה נכון, גזור נכון. הוא באלוהים. בן עני. בן עני. איך... בוטי, איך קוראים לנקבה של הנחש? נחשה. איך קוראים לנקבה של ההיפופוטם? היפופוטמה. בוטי, איך קוראים לנקבה של הזיקית? זיקוקי.